דברים אחרים שאני רוצה לעשות בחיים, ולעשות במוזיקה, ולעסוק בעולם הרוח והנפש, ולא ב... לא יודע אם זה לא, אבל זה מקום אחר שנמצא בי, שנראה הפוך למקום של קריירה צבאית, או של מקום כמו שאני נמצא בו, שהוא שונה לחלוטין. וכאילו זה מתנגש לי גם עם ביטחון בחיים, ביטחון של ביטחון כלכלי, עבודה מסודרת, שלכאורה הצבא לטווח החוק מעגן הרבה יותר את, את המקום הזה. לעומת לצאת לעולם, והדברים שאני אולי מתעניין בהם, אין להם מסלול סדור, ואני צריך... אוקיי, אז בעצם מה הכי חשוב לך? להיות מאושר. אוקיי. להיות חופשי. אוקיי, יופי. עכשיו, אם הייתי שואל אותך ככה לרגע, אין לך עתיד ארוך, אין לך. קצר, יש לך ממש תקופה של כמה חודשים וזהו, אתה נפטר מהגוף. מה היית בוחר? הכל. מה זה הכל? גם להיות בצבא ולהצליח שם ולהיות משוחרר שם. אוקיי. במקביל, לעשות, לעשות עבודה שתאפשר לי להיות משוחרר, כמו עבודה כזאת, להיות נוכח במקומות כאלו. במקביל להתפתח מוזיקלית ולעשות מה שאני רוצה בהקשרים האלו, שזה לא יסתור. אוקיי. אז יש לך את התשובה. אבל אני לא הולכת ביחד במציאות. מה זה אומר? אני צריך לוותר על זה. על מה אתה מוותר? עולה לי על הצבא, אבל אני רוצה לה... כאילו אני... זה בדיוק מה שמבלבל אותי. מה? אולי אני סתם הזוי, אולי אני גם מן דמיונות. זה ברור. ברור שאתה בהזיה קלה, כי אתה מתייחס לעתיד שלא קיים. נכון. ואתה מצפה משהו להשיג בעתיד שלי. אולי אני פוחד להישאר במקום שאני מונח בו, אז אני רוצה לברוח למקום אחר. פוחד איפה? בצבא? כן, אולי אני חושב שאני לא באמת כזה מוצלח כמו שאחרים חושבים שרוצים לקדם אותי, אז אני לא רוצה להישאר במקום אחר. אז אתה מפחד לאכזב אותם או להיכשל? אני מפחד לאכזב אותם וזה, ולהגיד לא למה שהם רוצים שאני אעשה עכשיו, שזה לצאת לקצונה. אני מפחד לעשות ולצאת לקצונה, כי אני מפחד שבסוף זה יאכזב אותם ואותי, כי הם לא באמת יהיה מה שהם ציפו. אוקיי, אז יש אמונה לחקור, אני לא אמור לאכזב אותם בצבא, נכון? אם תצא לקצונה, מה זה אומר? מבחינה טכנית? כן, מה זה אומר? זה אומר שאני ממשיך לעוד 3 שנים בצבא, ואם אני אחרי זה רוצה לצאת מהצבא ולא להמשיך לקריירה צבאית ארוכה, אז זה אומר שאני צריך להתחיל את מה שאני רוצה לעשות בחיים מאפס במקום להתחיל אותם עוד חצי שנה. מצד שני, היתרונות הטכניים של זה, שזה באמת מקנה המון כלים. גם שזה מתכתב עם מה שאני רוצה לעשות בחיים, זה המון יחסי אנוש, המון... גם המון כלים טכניים. במקום שאני נמצא פה גם זה מפתח יכולות אינטלקטואליות. אבל אני אומר, אם אני לא רוצה לעשות את זה בחיים, אז בואו כבר נתחיל את מה שאני באמת רוצה. אבל השאלה אם באמת אני רוצה את זה, שאני מפחד להמשיך איפה שאני נמצא, ואני... מה עולה לך? מה? מה עולה לך? מה קרה?
אתה מפחד להמשיך איפה שאתה נמצא? כן. ממה אתה מפחד? שהמגדל קלפים הזה יקרוס. מה זה? שההבטחה הגדולה הזאת תתברר כאשליה. איזה הבטחה? שאני כזה, שאני... שההצלחה הזאת תמשיך ו... אתה בעצם מפחד להיקשר? אז גם לרשום את האמונה הזאת. יש שאלה ששואלים, מה יותר מסוכן, הצלחה או כישלון? החוויה שלי הצלחה. נכון, הצלחה היא יותר מסוכן. כי ברגע שהצלחת, אתה מפחד לאבד את המקום. ולא רק זה, אתה תאבד אותי. כל הצלחה מאבדים. כי הם רק, הכל זה רק זמני. הצלחה היא זמני, וגם הכישלון הוא זמני, והם עוקבים אחד אחרי שני. ומבטלים אחד את השני, בדיוק כמו הנאה וכאב. כשלא תצמד להצלחה ותתחיל לראות שאתה עושה את הכי טוב שאתה יכול כל רגע נתון, וזהו. וכל השאר קורה כמו שהוא קורה. גם אם כולם מצפים ממך כל מיני ציפיות. אתה אוהב להיות בצבא? כשאני במקום שתיארת, כן, שלא לא. כשאני מצליח לפעול למרות שהתאכזבו ממני נגיד, אני חווה כשהתאכזבו, אני מצליח למרות זה לפעול, ואני משוחרר מהמקום שכל הזמן מזין את הפחד הזה, אז זה טוב לי. כשלא, אז זה טוב מדומה, שאחרי זה אני מגיע בסוף יום, אחרי יום שהייתי נראה הכי פורח וצוהל, רק אני מוציא את הרגליים מהעבודה ואני מתרוקן לחלוטין ומתעייף, כי כל זה היה מאוד מאוד מאמץ. כי יש לך לבחון את האמונות שיש לך בצבא, סביב הצבא. אתה יודע לבחון את האמונות בתוכך? אתה מכיר את העבודה של קייטי? אני יודע, אבל אני אקרא את העבודה. זה ללמוד לחקור את המחשבות. כי יש, הרי אם לא, אם תהיה משוחרר מכל מיני אמונות שאתה אמור לרצות אחרים, שאתה יכול להיכשל, איזה אמונה שיש לך, בעצם תוכל להיות ביותר שקט ורוגע ובהירות ופשטות עם פעולות שקורות. ואז כל החלטה במלא מופיעה כשהיא מופיעה, זה לא דבר שאתה מחליט. מה זאת אומרת? תוך כמה ימים אני צריך לתת תשובה. זה מחכה לי מיום ראשון, קצת אינטנסיבי של שטיפות מוח. אחת אחרי השמועות. שטיפות מוח של מפקדים שהודיעו לי שהם הולכים לשטוף את המוח. מה אני עושה? תן להם לשטוף את המוח. מה, אולי יתנקה לך יותר ממה יהיה הטעים, יהיה נקי. אתה כבר מפחד מהם. אתה מפחד ממה זה אומר. פחד הוא דמיוני, בוא תפגוש את המציאות. תפסיק לחלום, תתחיל לחיות. תתחיל לחיות. ויכול להיות אחרי כמה ימים של השטיפות מוח, תהיה לך החלטה שונה לחלוטין ממה שאתה חושב היום. רק תן לזה להופיע. הרי כל החלטה שתחליט, כשהיא לא באה מבפנים, היא רק סוגרת. להיות בראש פתוח זה לתת להחלטה להופיע כשהיא מופיעה. ואז כשההחלטה מופיעה יש גם את הידיעה, זה זה. ואם היא לא תופיע עד ש... בוא תחכה, עד ש... עד ש... יכול להיות זה יהיה בדקה ה-90... בתשע, בשנייה עד ש. תמיד אתה יכול להיות אותנטי.
אין החלטה בתוכי. מה אתם רוצים שאני אעשה? אם היא לא, נניח, עכשיו אנחנו הולכים להיפגש, ואתה, אני צריך לתת לך החלטה. אין לי החלטה. מה אתה מציע? להחליט בשבילי? לא נראה לי, זה צריך לבוא ממני. אני לא חייב להחליט. אתה... אף אחד לא מחליט, הם רק מדמיינים שהם עושים את זה. החלטה זה רק מחשבה שמופיעה עד שהיא לא מופיעה. אתה אומר לא החלטתי. זה בדיוק כמו זיכרון, לא? אבל לא להחליט פה זה להחליט. לא החלטתי. לא, אנחנו לא מדברים על לא להחליט. יש בתוכך החלטה? לא. אז לא החלטת? או החלטת? אתה לא בשני המצבים האלה, נכון? בפועל מה זה אומר? להיות פתוח. כשזה מגיע לנקודת דקה... בוא תגיע. אתה עכשיו זזת לדמיון, בוא תגיע. אבל אני לא אהיה פה כשאני אגיע לשם, ואז מה? כאילו זה הולך לי, כאילו... אז תחליט, תחליט עכשיו. תחליט, יאללה. בוא, יש פה צוות, נשטוף לך את המוח, תחליט עכשיו. אתה יכול? לא. אוקיי. זה אין תלו במציאות. אתה בעצם רוצה את מה שלא קורה. אז תראה איזה קונפליקט זה יוצא לך. אתה רוצה שתהיה לך החלטה כשאין. מה ההבדל בין זה שרוצה להיות בריא כשהגוף לא בריא? מה ההבדל בין זה שרוצה שמישהו יתנהג אחרת כשהוא לא מתנהג אחרת? מה זה אחר מזה שמישהו רוצה סיטואציה בחיים שונה כשאין לו אותה? אותו דבר. תתחיל לסמוך על המציאות. שני דברים, אחד שאין טעויות במציאות, זה אתה רואה? זה כולם רואים כבר? אם אתם לא רואים את זה, יש לכם ממש להתעסק עם זה, אין טעויות במציאות, כל מה שקורה הוא מושלם. איך אנחנו יודעים? הוא קורה. אין טעויות במציאות והכל קורה באופן מושלם. הכל קורה תמיד בתזמון הכי מדויק שלו, לא רגע לפני ולא רגע אחרי. כן? כי זה מתי שזה קורה. זה אומר גם החלטה תופיע או לא תופיע מתי שזה קורה. כמו זיכרון, תלכו לזיכרון, אתם זוכרים משהו? אתם רוצים להגיד למישהו משהו? לא זוכר. עכשיו יעשו לי ועדה. שטיפות מוח זה, ועדה, לראות. או שהזיכרון יעלה, או שהוא לא יעלה, נכון? אותו דבר עם החלטה. מה זה זיכרון מחשבה שמופיעה? מה זה החלטה? גם מחשבה שמופיעה. עכשיו, אני מבין כי אתה נותן לזה משמעות להחלטה הזאת. אתה חושב שההחלטה הזאת היא החלטה גורלית. לא, היא לא, היא החלטה כמו כל החלטה אחרת. היא רק מחשבה. שאתה נותן להם משמעויות כי אתה מספר לעצמך הרבה סיפורים לגבי העתיד. או מפחיד את עצמך לגבי העתיד. אם אני לא אצליח. ואם אני אהיה במסלול של הצבא, אז אני אהיה אולי הכל מבחינה כלכלית, ידאגו יותר ואני לא אצטרך. אולי, ואולי לא. אנחנו לא יודעים. החלטה כמו, האם אני מגיע באופן קבוע למפגשים יומיומיים פה, או שאני הולך לעשות, הולך להיות פיזיקאי, זה לא החלטה גורלית? נגיד, דוגמה. לא. בטח שכן. החלטה אם אני מגיע, נגיד, למקום כזה של עבודה, זה אומר שאני יותר ויותר יחקור את המחשבות שלי, להשתחרר מהעניינות שלי, וללכת להיות זה, ואולי להמשיך ולהתרחק מהמקום הזה. אולי לא. אולי תגיע כל... אולי אתה תגיע הנה כל יום,
ותצא מפה ותשכח ולא תעשה שום עבודה, ובגלל שתהיה ערני וחד אתה תעשה יותר עבודה במקום שאתה תלמד, תהיה פיזיקאי. אנחנו לא יכולים לדעת, אנחנו לא יכולים לדעת, זה כבר תלוי בכמיהה בתוכך, כמה היא בוערת בתוכך. מה זה החלטה גורלית? משפיע על מה? לגורל שלך? מאפשר את כלים ליותר חופש או לפחות חופש? פחות חופש או יותר חופש תלוי בחוויה בתוכך והעבודה שקורה. צריך כלים לעבודה. אדם צריך להביא את עצמו, אדם צריך לקחת עת ונייה, ואדם צריך לבוא ולפתוח דיבקה. זה בחלק מהמקרים. בחלק מהמקרים. יש... הסיפור של... יש סיפור שהייתי מספר על הכוח של הריכוז. היה איזה רועה צאן שמאסטר מאוד גדול בא לכפר. והוא כל יום בא למאסטר, תלמד אותי, תן לי משהו, תשתף אותי ידע. והוא... המאסטר אומר, מי אתה בכלל? זה רואה צון אלוף כזה, מה? לך מפה. וכך הוא מגרש אותו כל יום. כל יום הרואה צון חוזר, בא אליו, והוא מגרש אותו יום אחרי יום. ביום האחרון המאסטר עוזב, הוא רץ אחריו, תן לי קצת, תשתף אותי ידע. המאסטר מסתובב ואומר לו, הרבו. הוא שומע את שתי המילים האלה, הרבו, מסתובב, מאושר. עכשיו, המאסטר הלך, מה נשאר לו? הרבו. אז עכשיו הוא מתחיל. הרבו, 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 ככה. יומיים עוברים, שלושה, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, אין לו שום דבר חוץ מהרבו, הרבו, והוא מתרכז. רק מה שקורה, הוא מזה, הוא מתרכז קצת, התודעה שלו בורחת, הוא מחזיר אותה, אם הוא מתרכז קצת, היא בורחת, הוא מחזיר אותה, אם הוא מתרכז קצת, היא בורחת, וככה הוא מתרכז יותר ויותר, הוא מרגיש יותר אנרגיה, יותר נוכחות, הריכוז אצלו הולך וגודל יותר ויותר, וככה עובר שנה, שנתיים, הוא רק ממוקד על הרבו, הרבו. כל זמנו שהוא יוצא, יש לו רגע, הוא יושב, הוא מתרכז. כשהוא הולך עם הכבשים, הוא מתרכז. כשהוא יש לו זמן, כל זמן הוא כולו מרוכז על הרבו. ככה עוברים שלוש שנים. יום אחד שהוא שוכב ככה בנחת, הוא מתרכז הרבו. פתאום כל ההרבה. הוא נבן, הוא לא מבין מה זה אומר לו, הר לך, הר הולך. ככה הוא רואה שהוא, כשהוא מתרכז, הר בא והוא מזיז את ההר. כמה שבועות אחרי זה המאסטר בא. חוזר לכפר, הרואה צון, מבסוט. מספר לו, רץ אליו, תשמע, זה כל כך מעולה מה שנתת לי, הידע ששיתפת אותי, שלא רק התרכזתי בדבקות בזה שלוש שנים, כשאני מתרכז הרבו, כל ההרבה. המאסטר מסתכל עליו, בכלל לא מבין על מה הוא מדבר. אז הרועה צון שואל, אתה רוצה שאני אראה לך? המאסטר אומר, בוא נראה. הרועה צון מתחיל להתרכז, הרבו, הרבו, כל ההרבה. המאסטר מסתכל, עכשיו הוא אומר, הר לך, כל ההר הולך. עכשיו המאסטר מבין, שהוא פיתח את יכולת הריכוז, ועכשיו הוא משתף איתו ידע. אז הוא לא בא כל יום לראות את המאסטר, רק הייתה בו כמיהה עזה, והוא נצמד לדבר אחד, זה בנה לו את הריכוז. ואז הוא יכול לעשות עבודה יותר עמוקה.
מה זה החלטה גורלית? אני עוד לא הבנתי. יש משפיע לרוב זמן, והחלטה הזו משפיע לזמן קצר. כשאני מסתכל על זה, השפעה גורלית זה המשמעות שלה לא לרוב זמן, והחלטה שהיא לא גורלית כל כך, היא משפיעה לטווח קצר. גורלית לחוטה בזמנים בעצם. זה קצת מילה גדולה גורלית. החלטה שמשפיעה לא לרוב זמן, והחלטה שמשפיעה לזמן קצר. החלטה שהוא לא יתחרט. העניין הוא שאני אתחרט אם אני לא יתחיל לחיות יותר נוכח ומסומכן עם המציאות. כשאני מסומכן ונוכח עם המציאות, לעולם אני לא אתחרט, כי אני לא ארצה משהו אחר ממה שקורה. נכון? זה דבר אחד. והחלטה לעולם לא פוגשת את המציאות. הרי היא לגבי משהו שהוא עדיין לא קורה, זה אומר דמיוני. עכשיו, החלטה גורלית זו, אם אנחנו מדברים במימד של זמן, עתיד, עד שלא נתעורר מהחלום הזה, אנחנו לא נבין שאין עתיד. אין. אנחנו רק חולמים את זה. אנחנו חולמים עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש שנים. אנחנו חולמים אפילו את הערב היום. רק מה שהתודעה עושה, לאן היא הולכת? לערב של אתמול. לזיכרון של, שיש ערב. רק כולנו פה יושבים כשחושבים מה נעשה בערב, כולנו חולמים את זה עכשיו, כל אחד והחלום האישי של עצמו. אחד רואה יושב בבית, שני לא יודע מה, אוכל ארוחת ערב, שלישי יוצא לרקוד. העניין הוא כשאני לקוד בתוך החלום של העתיד, אני תמיד אשאר עם פחד. אני לא אשתחרר לעולם מהפחד. כי אני מפחד שאני לא אשיג משהו שאני רוצה, או אני מפחד שאני לא אצליח במשהו שאני לא רוצה, זה אומר לאבד. אני לא יכול להשתחרר ככה מפחד. אז מה החלטת? רגע אני מרגיש ככה, רגע אני מרגיש ככה. כן. זה התהליך של התבשלות נקרא. זה תהליך של החלטה שהיא נובעת. אז פשוט תתבונן, רגע זה ככה, ורגע זה ככה. ברגע זה ככה, ברגע שזה יהיה ככה בלי האחר, אז זה ככה. זה שווה בלי קשר לחקור את האמונות. רק יש ללמוד לחקור אותם. זה אומר שווה לראות איך חוקרים את איך עושים את העבודה של קייטי. העבודה של ביירון קייטי שווה. זה כלי מאוד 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 טוב למישהו שהוא מאוד אקטיבי בחיים. לפרוג'קשנס הוא כלי טוב בכלל, רק בייחוד לפרוג'קשנס, להקרנות, הוא ממש חד, הוא נותן בהירות. גם אתה לא מבולבל. אתה מודע לזה, נכון? אתה לא מבולבל. אתה בהיר שאין לך החלטה. עדיין. זה לא אומר שזה לא יקרה ברגע הבא. רק עד שזה לא קורה, אין לך החלטה. אתה בהיר לגבי זה. תהיה פתוח, תקשיב מה יש להם להגיד. כל אחד מספר את הסיפור של עצמו. תקשיב. כל אחד יש לו רעיון ומנקודת מבט משל עצמו, או מערכת של אמונות, תהיה פתוח, תקשיב, תראה שזה שלהם, כן? ותראה איך זה, איפה זה מתיישב אצלך, מה אתה הולך לאמץ או לא לאמץ. הרי כשמקשיבים למישהו, או שאתה מאמץ את הרעיון הזה, או שאתה לא. אתה
אתה מאמץ את הרעיון ואתה מנסה, או שאתה רעיון. מתאים לו, אולי לא מתאים לי. ואז יש לך בהירות גם לגבי זה. הפחד במקום הזה זה... זה מין איזה נחש חנק כזה שמלפף, ואתה כבר... כאילו שהרעיונות יעטפו אותי, אני כבר... מרגיש שזה המציאות. אני לא אצליח להסתכל על זה מבחוץ ולשאול את עצמי את השאלה, זה הרעיון שלו, האם זה נכון עבורי. בוא תפגוש את זה. בוא תבחר, אתה מדמיין משהו, נכון? בוא תפגוש את המציאות. תן לזה לחנוק אותך. זה ניסיון אבל. שמה? שאני יכול להקשיב למישהו ולקבל את הרעיון שלו, כי באותו רגע האמנתי לזה, ולא... בסדר. אבל אחרי זה גיליתי שזה היה הצמדות לרעיון שלו, ולא הקשבה ל... אז יש לך כבר היום את התובנה הזאת, נכון? אז תהיה אחד בינך לבין עצמך. יש לך את התובנה הזאת. בלי התובנה הזאת בעבר, לא היית חד, יותר חד היום. היית צריך את התובנה הזאת אז, בשביל להיות חד היום. מה אתה צריך לחוות מחר, המציאות תראה לך. גם אם לא משנה מה תחליט, המציאות תקרה כמו שהיא תקרה. ואולי תן לזה לנבוע מתוכך, הכי פשוט. ועד שזה לא נובע מתוכך, תהיה בהיר שזה עדיין לא נבע. זה הכי, הכי פשוט. ואז אתה לא צריך גם לדעת ולתכנן מה אתה צריך לעשות. אתה נשאר בהיר. ואותנטי. עם עצמך וכל סובביך. נכון? זאת בהירות, בהירות שמדברת ברגע שיש אותה. יש פחד שנובע מזה שכביכול אני יכול לקבל החלטה ברורה ואז אני אתחרט על ההחלטה. אתה יכול להתייחס לזה? ברגע שההחלטה עלתה והיא נבחרה, זו ההחלטה הכי טובה בשבילי, איך אני יודע, כי זה מה שקרה. הסיבה שאני חושב שזה גרוע, כי אני לא מבין שאין טעויות במציאות. ואני לא מבין שמה שקורה זה מה שאני צריך, לא מה שאני רוצה. כי אני אף פעם לא מקבל את מה שאני רוצה, אני תמיד מקבל את מה שאני צריך, כי זה מה שקורה. אז אם אין את ההבנה הזאת עדיין, אז זה בסדר. זה התהליכים שהתודעה עוברת בשביל להיות בשלה, לראות את זה. מה שאני צריך זה לצורך התפתחות שלי, או מהחלום? כן, רק. כל מה שקורה זה מה שאני צריך בשביל להתעורר. יכול להיות שבסופו של דבר, אפילו את זה אני לא יודע, אבל יכול להיות שאני אולי צריך להתרחק מפה ולא דווקא לבוא לשיעורים כדי להתעורר. יכול להיות שאני צריך ללמוד פיזיקה כדי להתעורר ולאו דווקא לבוא לשיעורים. זה ברור. זה כמו אחד יכול להגיד, יש לו החלטה גורלית. הוא הולך לעשות כימותרפיה, הוא הולך לעשות משהו אלטרנטיבי. אם הוא יעשה משהו אלטרנטיבי, אולי זה יהיה יותר גרוע והוא ימות. אם הוא יעשה כימותרפיה, אולי יציל, רק זה יפגע לו בגוף, ואולי הוא לעולם לא יוכל להשתקם, ואולי יהרוס לו את כל החיים, ואולי הוא גם ימות. אז רגע, איזה החלטה הוא בוחר? איזה החלטה שהוא בוחר זה החלטה הנכונה בשבילו, כי זה מה שהוא בוחר. אין טעויות במציאות. אם הוא בוחר את זה, זה מה שהוא צריך. אם הוא בוחר את זה, זה מה שהוא צריך.
ההחלטה, תודה יכולה לספר סיפור בדיעבד שההחלטה לא הייתה נכונה, כי אם הייתי עושה את הדבר השני אז בטוח שהיא... היא מדמיינת, היא בחלום, היא בחלום. היא לא יכולה, אם היא לא תשאל האם אני יכול לדעת בוודאות שזאת האמת. אני לא רואה את זה. כי כל עוד היא מזוהה עם רעיונות, היא משווה ומדמיינת משהו דמיוני למציאות. ומה היא רוצה? את הדמיון, לא את המציאות. אז היא לרוב, מה שמניע אותה הוא כבר חוסר. כבר משהו חסר, כבר משהו לא מספיק טוב. כי היא לא מסופקת ממה שיש. אז למה חשוב שזה עם ואבי מבפנים? והסתם אני אעשה הגרלה ומה שיצא אותו דבר מבחינתי. אותו דבר מבחינתי. אני יכול, אנחנו יכולים להחליט היום. עם מטבע ככה. אתה נותן לזה משמעות כי אתה חושב שאתה בשליטה ואתה יודע מה הכי טוב בשבילך. אתה עוד לא מבין שהמציאות מכתיבה. אבל אני אחליט ללכת על פי אותו גורל שעשיתי. זה... לא. זה או שכן או שלא. אנחנו יכולים להטיל מטבע פה, אחד אחרי השני, לספור ולראות מה הכי, וזה לא ישנה. זה, אתה חושב רק שזה ישפיע על ההחלטה. אם אני מחליט שאני הולך על פי המטבעות שהוקלו פה, אז מי החליט? מה זה משנה אם זה נבע בי מבפנים, ואז החלטתי, או שזה... באמת זה לא משנה. מה שמשנה זה לא באמת, זה לא מה שקורה. ואיך אני מגיב לזה? כן. מה אתה רואה מבפנים, זה מה שחשוב ומשנה. שזה בעצם מה ששמעתי קודם. שאתה רוצה להיות במקום רק להרגיש חופש. זה מה שאתה רוצה. זה מה שמשנה. מה זה משנה אם אני אהיה בביוב? ואני ארגיש שם שקט ושלווה, חופש, משוחרר, או שאני אהיה במקום הכי מדהים ואני אהיה כבול בעולם של דמיונות ובמתח ובחרדה ובחוסר נעימות. אז זה לא משנה מה באמת קורה, זה מה קורה בתוכך, זה מה שמשנה. יש עוד משהו. יש את מה שנקרא מימוש פוטנציאל וכישרונות. כן. אני שואל את עצמי איפה הכישרונות שלי יבואו לידי ביטוי בצורה... איפה? אז זהו, שזה בצורה ישירה ולצאת מהצבא. אוקיי. אבל גם היום מה שאוהבים לי בצבא זה שאותם דברים באים לי בביטוי. אבל אם אני אלך ואלך למגרש של אותם דברים ופתח אותם במגרש שלהם, אז אני נראה הרבה יותר ישיר. אם אני חותך את ההתלבטות, האם להמשיך להיות חוקר מודיעין, או ללכת להתפתח כמטפל. עכשיו, מה הקשר בין חוקר מודיעין למטפל? איך אוהבים בי במחקר מודיעין דברים שקשורים? אבל התכונות האלה שמוצאים בי, זה הרבה מאוד מה שכאילו גורם לאינטראקציה להיות כזאת. ואני אומר לעצמי, הכל טוב ויפה, זה באמת יכול להמשיך להיות ברקע, להיות משהו שמאוד תומך, אבל זה לא משנה מה אני אעשה בכל מקום. כמו כל בן אדם ש... ומה בלב עולה לך? יש את הלב. כשאנחנו משהו עם הלב, אנחנו חווים הרמוניה. לא, לא ברציונל. אז כשאני... לא בעתיד, בלב. אם אתה משהו, אם מניע אותך וזה עם הלב, אז מה אתה... מה עולה לך? אין שם... יש רגעים שעולה לי... שאני חווה מקום של חופש בתוך המקום של של הצבא, אז עולה לי שזה
שזה המקום, וכשאני פתאום בכלל מוצא את עצמי באולפן הקלטות ושם ברור לי ששם זה הכיוון, וכשאני יושב פה ברור לי שזה חלק מהכיוון. כי ככה זה החיים, מה שקורה זה הכיוון. אז על איזה מגרש ללכת? על החיים. מגרש החיים. לעשות את החיים המיקוד הראשי בחייך, והחיים קורים רק עכשיו. כי מה שמפחיד אותך בשביל ההחלטה זה רק העתיד, הדמיונות. תבחר לחיות כל רגע, תתבונן מה שעולה, תעשה עבודה בינך לבין עצמך ותראה. עדיף. זה יהיה נכון להישאר ככה בתנודתיות הזאת, ואז ברגע האחרון, דבר האחרון שעולה ללכת איתו? אני לא יכול לדעת את זה. כי אתה מחפש, מה אתה מחפש? אתה מחפש כבר משהו שתצמד אליו. עזוב את זה. זה לא כל כך משנה. רק מה, בגלל שאתה חושב שאתה צריך להחליט, זה יוצר לך הרבה מתח. נכון? הייתי גם חוקר את המחשבה הזאת. אני אמור להחליט. אני אמור להחליט. גם יש לך זמן. האם זאת האמת? אתה אמור להחליט. האם זאת האמת? ואיך אתה מגיב כשאתה מאמין למחשבה הזאת. ומי תהיה כאן, עכשיו, בלי האמונה הזאת שאתה אמור להחליט. תבחר בזה. לפחות בזה, כנקודת כניסה. כי תבחר בחיים במקום בחלום. החיים זה מה שקורה, החלום זה מה שאתה מדמיין. ההתעוררות קורית בחיים, לא מחוץ לחיים. יש לך יותר בהירות, לפחות? כן. באופן פרדוקסלי, המקום שהייתי בו זה באמת מקום שבהיר לי שאין לי החלטה. המקום שפחדתי ממנו זה זה שהרגשתי שזה לא בסדר שאין לי החלטה. זה בלבול. שלפחות אני צריך לבוא ביום ראשון ולהגיד בצורה נוקשה, ברור לי שלא. ולהתנגד למה שאומרים, אבל כי אחרת גם אני אצא חסר עמוד שדרה. אבל נתן לי ביטחון שגם זו החלטה. זה לא החלטה, זה בהירות. תבדיל, אתה אולי יש חיון שאתה אמור לבוא עם החלטה, שאולי תקרה ואולי היא לא, רק תבוא עם מה שבאמת עולה בתוכך ותהיה בהיר עם זה. מה אתה יכול לעשות? לשנות את מה שקורה? זה לבוא עם עמוד שדרה. אפילו עם יותר חוליות. זה לבוא עם בהירות. וגם אז, תפגוש את זה. אתה מדבר על עתיד של יום ראשון. יום ראשון, תפגוש כשיום ראשון אתה מדמיין שהוא יגיע. ולהישאר פתוח, בלי לפחד.
לא לפחד מהחיים. הדמיונות הרבה יותר מפחידים מהחיים. עוד מישהו רוצה לשתף או משהו? אז לא עשינו אפילו חקירה, רק הסתכלנו בשביל שכל אחד יוכל לראות. את החקירה, פשוט מה שאני רואה בתוכי, אני מפנה שאנשים ילכו ללמוד לעשות את זה. כשהם יהיו מיומנים, אם יהיה איזה מקום, אז אני אוכל לעבוד איתם. אני רואה שאין לי הסבר לזה, זה רק שאם מישהו רוצה משהו, הוא חייב לקחת פעולה. ללכת, לתרגל, לשמוע, להקשיב, לראות בתוכו וללמוד, ליישם, ואז אם יש מקומות אני אוכל לפגוש את זה. בגלל זה אנחנו גם לא מודיעים על מפגשים. כי זה אותו דבר. כי מישהו רוצה, מי שרוצה, כאן, הפלא ופלא, מצאו את הדרך להגיע. איך? יש דרך, רק נדרש לעשות פעולה. זה הכל.